אז ערב טוב לכולכם ותודה שהגעתם למפגש נוסף במסגרת מפגשי הזום של מרכז בגין סאדאת למחקרים אסטרטגיים באוניברסיטת בר אילן. אנחנו ננסה היום לשמוע מהמומחים שלנו את נקודת מבטם על האירועים האחרונים בפרספקטיבה של מספר שבועות מאז האירועים האחרונים, מבצע שומר חומות והפרעות או האירועים שהיו כאן בארץ. לפני שנחזור על חוקי הפורמט ונציג את הדוברים החשובים שלנו היום, אני ברשותכם הייתי רוצה להקדיש את המפגש הזה לזכרו של אבי הר-אבן, חבר מרכז בסה, ראש סוכנות החלל הישראלית בעבר וזוכה פרס ביטחון ישראל. מי שהיה איתנו במפגש האחרון זוכר שאנחנו ביקשנו להתפלל לשלומו להחלמתו, אך לצערנו אבי שנפצע באירוע שריפת המלון באקו, נלחם על חייו, אבל נפטר השבוע. אני באופן אישי אזכור, אני חושבת, תמיד את הצניעות הרבה שלו. אנחנו לא ידענו על שלל מעלליו החיוביים, על פעילותו הרבה לתרומת מדינת ישראל, ובעיקר להיבט הביטחוני. הוא היה איש צנוע מאוד. לרעייתו מרים, לבנו יואב ולשאר בני המשפחה, אנחנו במרכז בסה שולחים את תנחומינו הכנים ומקווים שלא תדעו, שלא ידעו עוד צער. במעבר חד אנחנו נציג אנחנו נציג היום את הדוברים הנכבדים שלנו. הראשון יהיה איש גלי צהל, העיתונאי, בעל הטור במעריב, ואפילו אפשר לומר גם סופר, מר ג'קי חוגי, והדובר שלאחריו יהיה האלוף במילואים, מר גרשון הכהן, חבר מרכז, או חוקר בכיר במרכז בגין סאדאת. הפורמט כאמור הוא 20 דקות ו-20 דקות לכל אחד מהדוברים, כשהדקות האחרונות של השעה יוקדשו לשאלות ותשובות שיעלו מכם, מהקהל. אני מבקשת להעביר את ה... אומרים שאני נשמעת מקוטעת, כתבו לי פה, לא שומעים אותי טוב? שני, שומעים אותי טוב? שומעים. אני שומעת מעולה. יופי, אני שמחה. אז אני שוב חוזרת על חוקי הפורמט, אנחנו 20 דקות לכל דובר, כש-20 דקות האחרונות יוקדשו לשאלות ותשובות, ואני מבקשת כבר במהלך השיחה, להעלות את השאלות שלכם דרך הצ'אט של הזום. מר חוגי, תודה שהסכמת להיות איתנו, הבמה שלך, בבקשה. תודה אפרת, תודה רבה לכל מי שנמצא כאן, ותודה לכם כמובן למרכז בגין סאדאת. אני מקווה שתהיה לנו שעה מעניינת, אני די בטוח משום שהדובר שאחריי הוא בן אדם שידוע כמי שדובר בצורה מעניינת. אני אפתח מיד בלי להכביר יותר מדי מילים, על כולנו יודעים את התוצאות של האירוע הזה, של הסבב הזה. אני לא אוהב להשתמש כל כך בביטוי סבב, זה פשוט, זה אירוע, ממש אירוע לחימה. 10 יממות, מ-10 עד ה-20 במאי, לישראל חייל אחד הרוג ועוד 10 אזרחים. ברצועה הרשמית הם מצהירים על 200, קרוב ל-250 הרוגים, אבל יהיו להם עוד, משום שעדיין יש כאלה שהוצאות, עבודות ההוצאה של גופות מתחת להריסות עדיין נמשכות שם, ואני לא לגמרי חותם על המספר הרשמי שלהם, יכול להיות שהוא גם מופרז. מה שצהל אומר, אמנם לא בצורה פומבית ולא לא גלויה, אבל במידע שהוא נותן לנו העיתונאים, הוא אומר שלפי הערכתו היחס בין הרוגים מבין אנשי הפלגים לבין האזרחים הוא אחד לאחד, על כל אחד כזה, אחד כזה. זה יחס אגב נמוך, אם אתם, הוא יחס מבחינת צהל, זה שיפור ביחס לצוק איתן, למשל אז היה 1-3, צבא אמריקאי באפגניסטן 1-4, אפילו יותר. זאת סוגיה בפני עצמה, הרג של אזרחים, אנחנו ככה קצת מתעלמים ממנה, אבל סופרים אותה, יש מי שסופר אותה, בשקט בשקט, ואולי גם לא בשקט, ואנחנו בתחושה שהמבצע הזה נגמר, כי אפשר ללכת בצורה חופשית ברחובות, גם ערי הדרום חזרו לשגרה, יישובי העוטף בוודאי, אבל הוא לא נגמר, יש לו שלב שני, ממש בימים אלה, הוא שלב אפילו די אקטיבי, אף ש... הוא לא הדבר הראשון בסדר העדיפויות שלנו, של התקשורת הישראלית, נקרא לו איסרו שומרי חומות, או שומר חומות, או
המשך המלחמה באמצעים אחרים, והוא לא בלתי פרובלמטי, לפחות בעיניי. אולי בגלל המתווכים, אגב. המתווכים בעצם מה שהם עשו, המתווכים הם קטרים, מצרים בעיקר, גם כמובן הבית הלבן, הם לא תפרו הסכם סגור. הם באו ודחפו את הצדדים, כל אחד בדרכו ובנימוקים שלו, להוריד מסך ברגע אחד, ברגע מוסכם, וזהו. הם הבטיחו כל מיני דברים, גם ממשיכים לעשות ועשו, עוד מעט אני אתייחס לזה, אבל זה פחות או יותר מה שהם השיגו. לא היו הסכמות בזמן, בשעות האחרונות, או בעצם כל השיח נמשך לפחות שתי יממות לקראת הסיום, לא היו הסכמות לגבי מה יקרה ביום שאחרי, או התחייבויות. ההתחייבות הייתה נצירת אש הדדית באותו זמן, באותו מועד. האמריקאים באו, עשו את הלחץ שלהם, ביידן בשיחות אינטנסיביות עם המנהיגים באזור, לחץ מאוד כבד שאני מניח, או אפילו יודע שהוא השפיע בסופו של דבר על מועד נצירת האש בוודאי מבחינתה של ישראל. אחר כך, שבוע אחרי, בא מזכיר המדינה לכאן, הניח איזושהי תוכנית שהיא נראית על פניו מאוד נחמדה, אבל היא די על הנייר, הוא רוצה חזרה, או בשלב הראשון, איזושהי רגיעה ארוכת טווח בעזה, אחר כך שדרוג המצב בעזה או שיקום משמעותי יותר ממה שהיה עד היום, זו הייתה הדרישה שלו לצדדים, ובהמשך אולי גם החזרה של הערוץ הפלסטיני, ערוץ השיחות הפלסטיני, אבל בינתיים להכניס את הרשות לתוך העניין, או לשתף את כל השחקנים, זאת אומרת שלא תהיה איזושהי, שלא יהיה פירוד כמו שנמצא כרגע, אלא שכולם יהיו סביב השולחן. גם הרשות הפלסטינית, ישראל, גם חמאס כבר שיח לגיטימי, נכנסה שחקנית חדשה ישנה בצורה מוגברת יותר, על הנייר לפחות, קטר, שנותנת, מוכנה לתת כסף, היא שמה 500 מיליארד דולר על השולחן, האום כמובן גם נמצא בסכום דומה, יש מיליארד דולר על השולחן לשיקום עזה תיאורטית לחלוטין, הכסף הזה נמצא, אפשר להתחיל להזריע או לקבל אותו, או לנסח אותו, או לנסח את התוכניות, איך הדבר הזה התבצע. בלינקן הלך אחרי סיור או מסע דילוגים כאן, ברבת עמון, בקהיר וברמלה, לא שמענו ממנו עד אז, אני אומר לך בסוגריים, האיש יכול להיות שר חוץ או מזכיר מדינה מעולה, אבל הוא עדיין חדש בעסק. חדש בעסק, הוא בטח לא הניח את מלוא כובד משקלו, פשוט בא, למד רכרח וחזר הביתה, מאז אנחנו לא שמענו, לדעתי די בצדק משום שהוא מחכה לכניסתה של הממשלה החדשה בישראל. המצרים הרבה יותר מעניין, עשו פשוט סיבוב על כולנו. המצרים מזהים או זיהו שהיחסים בין ירושלים לבין הבית הלבן הם לא בסיאם, הם יודעים שמצבם לא טוב בבית הלבן, זה לא חדש, זה גם בתקופת סיסי ובעיקר בתקופת סיסי, אבל זה עוד קודם, זה שנים מסורת של יחסים בעייתיים מאוד בין מצרים לבין, בין קהיר לבין וושינגטון, אבל בנקודת הזמן הזו הם אמרו, יש לנו הזדמנות להתקרב לאמריקאים, כי האמריקאים באו לכאן, הם רוצים איזשהו הסדר בעזה, הם רוצים להשפיע, הם רוצים שהערוץ הפלסטיני יחזור להיות סוג של נחלה שלהם כמתווך בלעדי, אין להם את הניסיון, הם קצת נמצאים פה בתקופה של אי ודאות מבחינת הממשלה בישראל, מבחינת של כאוס, מבחינת נקודת הזמן שאנחנו נמצאים בה, כי רק כרגע יצאו כולם ממלחמה ומלקקים את הפצעים, אנחנו המצרים, הגורם הבעל הניסיון הרב ביותר, אנחנו יכולים להרוויח את הנקודות שלנו איפה? באמריקה. ולכן הם חיברו את כולם, הם החזירו את אבו מאזן, לפחות לכאורה, באו אליו, אחרי שנים של צינה, אין שם יחסים טובים בין סיסי לאבו מאזן, שלא נטעה, זה לא תקופת מובארק ועומר סולימן. באו לאבו מאזן, קיימו איתו כמה שיחות בדרג בכיר מאוד, ראש המודיעין המצרי היה כאן, באו לישראל, שכנעו אותה להחזיר את הרשות הפלסטינית כשחקן לכל הסיפור של שיקום עזה, גם כדי להניש את חמאס, כדי להראות לה שהיא מבודדת, וכמובן, ראש המודיעין המצרי, שהוא אורח בכיר מאוד, זה אחד האנשים המקורבים ביותר לסיסי, אם לא המקורב ביותר, אפשר להגיד, בלי הגזמה מופרזת מדי, שזה האיש מספר 2 בקהיר, במשטר, או בצמרת המשטר המצרית, הגיע גם לעזה. הגיע לעזה, נפגש עם סינואר והחבורה שלו, כמובן שהוא גם דיבר עם אנשי חמאס חול, ובאותו זמן שהוא היה כאן, נפגש עם ראש הממשלה ועם שר הביטחון גנץ,
הוזמן, לא במקרה, באותו עיתוי, באותו יום, שר החוץ גבי אשכנזי לשם לקהיר, המצרים עושים פה חגיגונת, חגיגונת של פיוס, אוקיי? בינתיים לא קרה פיוס, אבל הם מרוויחים את הנקודות שלהם, או לפחות מרוויחים את הנקודות שלהם במיידי, כי הם מראים שהם הגורם היחידי שיש להם את מצרים, את ישראל, איתם בניסיון הזה, את הרשות הפלסטינית, שעד אתמול הם היו כזה חצי ברוגז, יש להם כמובן את סינואר, האיש הרע בכל הסיפור הזה. אפילו קטר נמצאת והיא שונאת את מצרים, או נמצאת ביחסים מאוד עוינים ממצרים, אבל עדיין היא מוכנה לתת כסף כשמצרים מובילה את המהלך הזה. לכאורה המצרים באו והניחו על השולחן, מפגן רצונות מאוד יפה, מפגן יכולות מאוד יפה, בפועל אנחנו נמצאים באיסרו שומר חומות, אנחנו, יש מתיחות מאוד גדולה, עוד לא סיפרתי עליה ואני מיד אפרט, אבל המצב הוא לא משובב נפש, ולא בגלל מצד הדגלים במזרח ירושלים, בגלל שישראל עשתה מה שמתבקש מצידה לעשות, והיא מטילה סגר עודף מהיום הראשון למלחמה הזאת, ועד היום אפילו יותר, סגר עודף שלא לומר חנק על רצועת עזה. לא מדברים על זה, כי חמאס לא נותנים לזה פומבי, ישראל בוודאי שלא נותנת לזה פומבי, אבל מה שישראל עושה, היא סוגרת תוך כדי הלחימה את, מעבר כרם שלום, סוגרת אותו, מעבר כרם שלום הוא מעבר קריטי עבור האזתים, זה המעבר שדרכו נכנסות המחליות של הסולר שמפעיל את תחנת הכוח. המשמעות היא של הפלסטינים בעזה, ממצב של 16, עד 20 שעות חשמל ביום, לפי ההסדר עם הקטרים, זה כסף קטרי, זה אמנם סולר ישראלי, אבל כסף קטרי, מספר שעות כזה יפה של חשמל ביממה, הם ירדו מיד ל-3-4 שעות, זה מה שקורה שם כרגע. הסנקציה השנייה, אנחנו שמענו עליה בשולי הדיווח החדשותי לפני כמה ימים, ישראל עצרה את הסדר הדולרים עם קטר. לישראל יש זכות וטו על ההסדר הזה, זה הסדר שישראל רצתה אותו, קיבלה אותו, סגרה אותו פנים אל פנים עם קטר באמצעות מגעים בין המוסד לבין המודיעין הקטרי, עם זכות וטו. ואכן ישראל הפעילה את זכות הווטו הזו. נכון להיום לא נכנס הכסף הקטרי שהולך לנזקקים, ל-100,000 משפחות נזקקות, זה הרבה מאוד, 2 מיליון רק בעזה, אזרחים, אוקיי? הרבה מאוד, 100,000, כל אחת מהם מקבלת אמנם 100 דולר בחודש, אבל זה הרבה כסף עבורם. חשמל אין, מרחב הדייג כמעט כולו סגור, 6 מיילים בסך הכל, זה מעט מאוד עבור דייגים, אם יש דייגים בקהל, הם יכולים, אתם יכולים בטח לאשר את זה, ומעבר ארז ליציאת חולים וליציאת סוחרים, אמנם בטפטוף זה יצא לפני ערב המבצע, סגור לחלוטין. זאת אומרת, על הסגר הוספנו סגר פלוס או שכבה נוספת והיא משמעותית מאוד, הם עבור מבחינתה או מבחינתה של ההנהגה בעזה, זאת מפלה. כלומר, הם יצאו למלחמה על ירושלים. זה באמת, כל עזתי שחווה את המלחמה הזאת על בשרו, יגיד לעצמו, אוקיי, כל זה בשביל ירושלים? אני עכשיו אין לי חשמל, עוד לא קיץ. משפחות עניות לא מקבלות, זה לא טוב, זה לא טוב מבחינתם, הם נמצאים בבעיה, אבל גם ישראל נמצאת במצוקה, למרות שהיא מטילה או מציבה תג מחיר על חמאס בימים אלה, כי היא לא הגדירה לעצמה מתי היא מפסיקה, היא מחכה לתגובה של חמאס, או בין אם זאת תהיה תגובה מלחמתית, ובין אם זאת תהיה תגובה מכילה, או עד איזשהו רגע שיפקע המועד של המגבלות האלה, והיא תחליט שדי, שהיא רב לה במדיניות האנישה החדשה הישנה הזאת, אבל ישראל מחכה לראות מה התפתח, והיא עלולה לי למצוא את עצמה שוב מחדשת את האש עם חמאס בעזה, לא בגלל מצד הדגלים, בגלל מה שקורה כרגע בעזה. חמאס, כמו שאמרתי, כמובן שהם נמצאים בבעיה, כי עבורם לחוות את החנק הזה, זאת מפלה. לשם כך הם יצאו למלחמה, אוקיי, יש להם רווחים אחרים, תכף נדבר עליהם, אבל מה הם מרוויחים בינתיים? שום דבר, המצב הוא רע. יוצאים למלחמות כדי לקנות משהו, לא כדי להפסיד. ואם תשימו לב, אז חמאס לא מדברים על זה. מדברים על מצעד הדגלים, גם כן לא מי יודע מה, מאיימים קצת, לא מי יודע מה, ברור למה. כי א', להגיד,
מטילים עלינו, או לגלות, או לצאת בריש גלי ולומר את הדבר הזה, זה בעצם להודות במכה שישראל נתנה להם, בכך שהם הפסידו נקודות, הם גם רוצים לתת למתווכים, יש פעולות תיווך קטריות ומצריות, בעיקר קטריות עכשיו, שמתבצעות בעניין הזה, גם בעיקר בעניין של הכסף הקטרי, אבל גם בעניין בחליות דלק לחשמל, וחמאס לא מודים כי זה מחייב אותם לתגובה, אולי לא תגובה מהירה, אבל עדיף לנסות למצות את ההליך הדיפלומטי, עדיף לחכות, אולי ישראל תיתקל או תיתקף באיזשהו רגע של טוב לב, אולי יבוא בלינקן שוב וישכנע אותה להסיר את המגבלות החמורות האלה, אבל זה המצב כרגע. זה המצב כרגע, לכן אני אומר שאנחנו נמצאים בשלב המשך המלחמה באמצעים אחרים, ויכול להיות שיבואו המתווכים עכשיו ויעשו איזשהו, יביאו סעיף נוסף או איזשהו הסדר פלאים, וכל המתיחות הזאת ברצועה הבלתי נראית כרגע, לעת עתה, תיעלם או תירגע או תפעפע אל סופה באיזושהי דרך, אבל יכול להיות שאנחנו נמצאים בפני מתיחות נוספת. זה המצב, אבל אני רוצה מכאן, אחרי שהגדרתי את הסיטואציה הנוכחית, אני רוצה קצת ללכת אחורה ולנסות לעשות איזושהי, קוראים לזה אצלנו בשפה העיתונאית אריזה, של מה אנחנו ראינו ומאיפה באנו באירוע המלחמתי הזה ולאן אנחנו הולכים. וכאן אני לא, כי יתר חבריי או כרבים מחבריי, כמו שאמרתי את זה פעם או פעמיים, אני לא אמרתי אגב שמצעד הדגלים לא, לעניין השואל, לא אמרתי שהוא לא משפיע. אני אמרתי שחמאס פחות מוטרדים ממנו כרגע, סגור סוגריים, אני אחזור לזה אחר כך אם תרצה. אז קודם, מה חמאס רואים במבצע הזה מבחינתם? אני מתרגם לכם דברים שהם עצמם אומרים, את ההצלחות במרכאות או לא במרכאות שלהם, תחליטו אתם. אחד, הם אומרים שהם הראו שיש מי שמגן על אל-אקצה. רק במשפט הזה יש בו הרבה מאוד מטען, הוא מרפרר לסלאח א-דין, הוא טוען את כל הסכסוך הזה במשמעות דתית, מי צריך בחירות? הם השיגו במבצע הזה, מבחינת הדימוי שלהם, מבחינת העמידה מול ישראל, מבחינת הלינקג' בין עזה לבין רמאללה ועוד דברים אחרים שהם עשו, תכף אני אפרט אותם, הם השיגו הרבה יותר נקודות ממה שהם היו משיגים בבחירות, שבוטלו ונלקחו מהם. זה די ברור, ניצחון מוחץ על אבו מאזן, אבו מאזן לא נראה כמו מנהיג שנכנס מתחת למיטה, ואנחנו לא יודעים, מתחת לשולחן, אנחנו לא יודעים מה עמדתו היום, מה הוא עושה, האם הוא שותף לזה, אוקיי, החמאס מערבבים את הקלפים מחדש בירושלים, מזרח ירושלים, יש לו עמדה, אין לו עמדה, מה הוא, מה שכן, אבו מאזן למשך שנים אומר לנו בעיקר, אומר גם להם, אבל בעיקר לנו, אל תהפכו את הר הבית לאישו, לסוגיה, משום שאתם תטעינו, תעשו בדיוק מה שחמאס עשו עכשיו, תהפכו את הסכסוך לסכסוך דתי. הוא צדק כמובן ואנחנו רואים את זה עכשיו. מה עוד, מעבר לאנחנו שומרי אל-אקצה, הם עשו מפגן של אחדות, או לפחות בעיניהם, אנחנו יכולים לזלזל בזה, אבל שימו לב, הם הראו את הקשר, אוקיי? החגורה הזאת, נקרחה, מעזה לירושלים, ללבנון, הירי של אותו ארגון אלמוני לעבר שלומי ועצב הגליל, אבל גם אקו, רמלה, לוד, יפו ועוד ערים, חיפה, עוד ערים מעורבות בישראל, הם הציסו, אני לא צריך לספר לכם כאן, אתם יודעים אולי טוב ממני אפילו, הציסו את המגזר הערבי בישראל, וירדן כמובן, זה פחות תפס כותרות כאן, אבל הירדן נלחצו מאוד ממאות ואלפים של מפגינים שצעדו מרבת עמון לכיוון גשר אלנבי, ואימו או רצו להסתער על על הגבול, על מעבר הגבול, זה מאוד הלחיץ את הירדנים ודי בצדק. הירדנים מאוד לחוצים, יש שם מצב מאוד עדין. מבחינת חמאס, הכל ביחד. זו עבודה שלהם, הם משתבחים בזה ובצדק. והם כיסו את תל אביב בטילים, אמנם אמר מי שאמר מבין קציני צהל, ואני שמעתי אותו במאוזני, שהיכולת שלהם הייתה אמנם תודעתית, אבל לא קטלנית, מבחינת סנואר, זו אחת הגאוות הגדולות שלו, הוא אומר, כשאני הייתי בכלא, בצינוק, ידעתי שיום אחד אני אחסה את תל אביב בטילים. תחשבו עכשיו, כנסו לנעלה ותחשבו כמה גאווה זה יכול לתת לבן אדם כמו.
אני לא מזלזל בזה. נכון ש באמת היכולת הקטלנית הייתה נמוכה יחסית, אני לא מזלזל, אפילו לא, לא, בוודאי שלא בהרוג אחד שהיה, אבל גם לא במצב הזה שבו מאות אלפי אזרחים ישראלים באמצע הלילה נכנסים לתוך מקלטים, מבחינתם זה לא דבר של מה בכך, אבל מבחינתם זה כמובן הישג והם משתבחים. זאת מלחמה או לוחמה או אירוע מלחמתי היברידי, כלומר גם טילים, גם הצסה של הרחוב, גם רשתות חברתיות, גם יצירת מצב תודעתי של אפוטרופסות על ירושלים בשעה שהיא תחת ריבונות ישראלית, גם התרדה של ממשלה אחת או שתיים לפחות, ממשל הרשות הפלסטינית ירדן לפחות הם אם לא יותר, עכשיו נכון שעמדנו בזה וקיבינו שריפות והצלחנו לחבות וחזרנו לשגרה, החברה הישראלית היא מאוד עמידה וגם היו הרוגים ופצועים והיא שרדה, אבל עדיין יש פה, קרה פה אירוע מטריד, אירוע מאוד מטריד, אני לא הייתי רואה אותו רק בתחום ההתרחשות שלו, אלא יש לו גם משמעויות עתידיות, וכאן אני קצת אפרט, לא מדי, אני יודע שהזמן מוגבל, אפרט כמה זמן יש לנו? סליחה, הייתי על מיוט, עוד 5 דקות, בבקשה. יופי, בסדר. אז ישראל לא מתורגלת במורכבויות כאלה של לוחמה. בעצם מה שעשו לנו, מה שהאויב עשה לנו, הממזירים שינו את החוקים. אנחנו רגילים למלחמות, יש לנו בעיה, הייתה לנו בעיה עם יאסר ערפאת באינתיפאדה השנייה, שלחנו אפאצ'י, הורדנו לו אגף מהמוקטה וריסנו אותו. לפחות הקטנו אותו, הקטנו את ה... או הנשנו את גדודי חללי אל-אקצה על סדרת פיגועים שהם עשו לנו. אוקיי, יש לנו ירי טילים מעזה, אז אנחנו יודעים לשתק את מקורות הירי. אבל מלחמות מורכבות מהסוג הזה, זה חדש לנו. זה לא... זה דבר שהוא עדיין, אנחנו רואים אותו, אנחנו יכולים להגדיר אותו, אבל אני לא רואה התחלה או שיח, ציבורי או לא ציבורי, אולי אפילו בזירה הציבורית יש שיח אינטנסיבי יותר על המורכבות הזאת, במערכת אני לא בטוח, אולי זה בגלל המצב הפוליטי, אולי לא, אבל אין שיח עדיין על המורכבות של האימות הזה, או אימות כדוגמתו. סינואר אגב כבר רץ קדימה, הוא כבר אמר כמה פעמים בשבועיים, שבועיים וחצי האחרונים, רבותיי, אנחנו עמדנו בהישג כל כך גדול, ותדעו לכם, בפעם הבאה אנחנו מרתיחים את כל המזרח התיכון. עכשיו זה נכון שזה דברי התרברבות, ואני לא יודע כמה הוא יכול להרתיח את כל המזרח התיכון, אבל לפחות זה בראש שלו, הוא יודע שיש לו, הוא אוחז באיזשהו ענף שהוא רוצה להפעיל אותו, ואולי גם הוא יתמיד בניסיון ההפעלה שלו. זאת אומרת, יש בא אויב עם כוונות לעשות דברים שלא לא ידענו, אנחנו לא ידענו, תכף אני אחדד את עצמי קצת יותר כאן, וזה גוזר עבורנו כמה בעיות שהן נוגעות באסטרטגיה. לא רק בטקטי, באסטרטגי. אחד, חמאס, כמו שאמרתי, וכמו שאמרו לפניי, ואני אמרתי לפני האירוע הזה גם כן, יצרו לינקג' עם ירושלים, שוב, תראו את מצעד הדגלים היום, כמה ישראל מתחבטת ומתלבטת, זה לא קרה אף פעם. מצעד הדגלים, מצעד שצועד שנים, המפכ"ל מתלבט ומחליט לא, והשר לא מקבל את החלטתו, ומחזיר את זה, מעביר את זה לדרג המדיני כדי להחליט, ומבקש עוד כל מיני פתרונות, ועדיין לא החליטו, הם צריכים לשבת עוד 5.5, יש להם ישיבת קבינט, עוד לא החליטו מה לעשות עם מצד הדגלים הזה, ואני ברור לכולם שכל החלטה שהם יקבלו או לא יקבלו, הם לא היו שלמים איתם, תמיד יהיו בחסרונות, זאת אומרת, זה לא עובר קל, קשה מאוד להקל את השאלה הזאת, כל זה בגלל חמאס, תראו, כבר השיגו את שלהם. עכשיו, זה לא בוקל? אפשר להגיד, זה במסגרת של אירוע בודד, אנחנו נכיל את זה, אנחנו נמשיך הלאה, ונדע להתמודד עם זה, כן, אבל זה נאסף לעוד ועוד ועוד, ואני אמשיך. הם התאהבו, אגב, ברעיון שהם מגינים על ירושלים, והם לא יניחו לו. זה לא בוטל אבל? המצעד לא בוטל? המצעד, המשטרה הודיעה, או רוצה לבטל אותו מבחינתם, הוא מבוטל. עוד לא בוטל, עוד לא בוטל, ואני אסביר משהו על זה בהמשך. אוקיי, אז יש פה, אני צועד לקראת סיום. אז יש פה אלמנט של סחיטה מצידם, אנחנו רואים את זה ממש בשעות אלה ממש, אבל זה לא רק זה, זה לא הסתיים בזה, וזה כמובן לא התחיל בזה, אני מזכיר לכם את הירי על ירושלים ב-10 במאי, את מכת הפתיחה,
אני לא רואה, כמו שאמרתי, את ישראל בינתיים נותנת מענה תודעתי לרעיון הזה שחמאס הם מגיני ירושלים. יכול להיות שזה יקרה, ישראל מסתפקת או עושה כרגע את העיקר, וזה לתת מענה ביטחוני. יכול להיות שהיא רוצה למצות את זה, יכול להיות שיושבים מומחים ברגע הזה ומנסחים איזושהי חליפה של איומים או לא איומים או מעשים לגבי הרעיון הזה, אבל יש פה, הרעיון התודעתי, יש לו משמעויות, אני לא צריך להרחיב ולא לפרט כאן בעניין הזה, יש פה סכנה שהולכת ומתפתחת, ירושלים והמרכז, אנחנו כבר לא צריכים את אבו מאזן כדי להגיד לנו כמה זה דבר מסוכן, סכסוך הופך להיות דתי או משודרג להיות דתי או חוזר להיות דתי, כל אחד מכם מבין את המשמעות שלו, והתשובות שלנו כרגע הן הדברה, כלומר, יש בעיה בעזה, אנחנו פותרים את הבעיה באמצעים צבאיים בעזה, יש בעיה בהר הבית, יש לנו את משמר הגבול וגם את המשטרה, אז כמובן שדעתי לא נחה, אני מניח שרובכם גם דעתכם לא נחה, והדבר האחרון הוא, כמו שציטטתי קודם, איזשהו קצין בכיר בצהל שאמר, אמנם הם כיסו את תל אביב בגשם של טילים, אבל זה לא קטלני, כלומר, זה לא, רמת ההרג הייתה נמוכה, זה נכון, זה לא קטלני, כיפת ברזל התמודדה עם זה, אני כבר לא רוצה לדבר על חיזבאללה, מה יקרה, וזה זה דיון אחר, וגם זה כל הזמן נמצא ב, על השולחן, השאלה הזאת, אבל אז, גם אם נתמקד רק בעזה, עדיין בהקשר הזה, נכון, הם כיסו את תל אביב בגשם של טילים פעמיים או שלוש, שלא לדבר על הרי הדרום עד תל אביב, אוקיי, אני כמובן לא מתעלמת, אבל, והם חוגגים את זה ומשתבחים בזה, אבל זו רק תחנה אחת בדרך. שימו לב שאחרי כל מבצע כזה, בין אם בלבנון ובין אם בעזה, הם מתחזקים. ואת האירוע הזה אנחנו, או אני לפחות לא רוצה, או לא מסכים, או לא, קשה לי לראות אותו כאירוע נקודתי, שהתחיל להסתיים ואנחנו חוזרים לשגרה, משום שהם צוברים, כל אירוע כזה הוא מבחינתם מדרגה לטפס עליה, וההיסטוריה הלא רחוקה מדי, וכאן אני מסיים, הראתה שכל מבצע כזה של תקיפות בעזה, מהסוג הזה שישראל שולחת את חיל האוויר שלה ואמצעים נוספים ומנחיתה עליהם גשמים של טילים, ויוצאת חזרה ומסיימת את המבצע ואומרת אנחנו הרגנו להם 1,100 מחבלים ופגענו להם בתשתיות ועשינו ככה וככה וככה, אחרי כל מבצע כזה, מאז 1993-94, מבצע הדין בחשבון בלבנון, דרך ענבי זעם, דרך מלחמת לבנון השנייה ו... עבור לעזה, צוק איתן, עמוד ענן, שמות מאוד יפים, כל המבצעים האלה היו עבורם, לא עבורנו, היו מדרגה לטפס עליה. תמיד הם יצאו מהם מחוזקים יותר, וזה דבר שמדאיג אותי, כי עכשיו לא רק שיש מבצע, והם יצאו ממנו לא במחיר נורא כל כך, כן? הם לא, בטח לא קראו על רגליהם והניפו דגל לבן, אחרי כל מבצע הם מתחזקים. איכשהו הם עושים את זה, איכשהו זה קורה, אני לא יודע למה, צריך לשבת ולתת תשובות ולספק תשובות לדבר הזה, וזאת הדאגה. וזה כשאני רואה את המבצע הזה, אגב, כל מה שאמרתי כרגע, זה אני חושב שההישג הגדול ביותר של חמאס, הביטחון שהוא תפס שלא היה לו קודם. תודה רבה. יופי, תודה רבה לך על השיחה המעניינת, אני רשמתי לי כבר כמה שאלות, אנחנו קצת חרגנו מלוח הזמנים, אבל לא נורא, אני מניחה שהקהל שלנו ישמח. אנחנו נעבור מיד לדובר הבא שלנו, החוקר הבכיר של מרכז בסה, אלוף במילואים, גרשון הכהן. גרשון, הבמה שלך, בבקשה. יופי, תודה, אני שמח לדבר אחרי ג'קי, כי בהחלט... הוא שם כמה לבנות בדרך שאפשר לדרוך עליהם ולטפס עליהם. הדבר אחד, הוא דיבר פה על לחימה שנהייתה מערכה היברידית. הדבר הזה הוא בהחלט אחד מהדברים שמאפיינים את הלחימה במאה ה-21. דיבר עליהם בהרחבה הרמטכ"ל הרוסי גרסימוב, במה שנקרא דוקטרינת גרסימוב, לרוסים זה לחם חוקם. בשבילם ברור שמלחמה היא אירוע שיש בו מכלול רחב, הם מתייחסים הוליסטית לתופעה הזאת, שם המרכיבים של מניפולציית תודעה נמצאים עוד בימי הקגב, והיום באמצעים של רשתות חברתיות ויכולות חדשות עם סייבר, הם מעצימים את זה, חמאס וחיזבאללה ואיראן יודעים היטב את הדבר הזה,
המכלול הכולל של מערכה בעזה, עם מרד ערבי ברחובות ערי ישראל וכבישי ישראל, יחד עם חיכוך, אמנם על אש מאוד קטנה וריסון, גם בזירת לבנון, גם בזירת סוריה, גם בזירת יהודה ושומרון, זה בהחלט מערכה רב זירתית, וצהל לא בקלות נכנס לזה, למרות שזאת לא פעם ראשונה שהוא מבין שהוא נדרש לתשומת לב רב זירתית, ונמשיך את זה בהמשך. הדבר השני שקרה כאן, קשור בזה, אפשר לקרוא לו בשם דוקטרינת סולימני. קאסם סולימני דיבר על הרעיון לעטוף את מדינת ישראל במעטפת אש של התנגדות, ובעצם הוא נתן פה איזושהי הדגמה ראשונית, כמו שעושים טעימות לפני חתונה. איך זה נראה? איך זה נראה כשזה קורה מעזה? איך זה נראה כשמחיויבת התייחסות לזירה צפונית ברגישות מאוד מאוד רבה? וסוריה ויוש, כמו שדיברתי. ההיבט הזה קיים, כדאי לציין שרק השבוע מנהיגי החות'ים בתימן אמרו את מה שאנחנו כבר יודעים מזמן, שבפעם הבאה גם הם יצטרפו ויש להם יכולות, אם הם יכולים להגיע לסעודיה עם טילי שיעות, יש להם יכולות להגיע גם לישראל. זאת אומרת, באמת יש לנו פה מערכת, וזה אתגר חדש, אנחנו נמצאים בעולם איומים חדש. כי אני מנסה להתבונן בשאלה מה היה לנו, במשהו אני אחזור לדברים שאמרתי, עשינו הרי במוצאי שבת, באמצע עשרת ימי הלחימה, גם כן התכנסות ודיברתי, ובכל זאת עברו מעל שבועיים, יש איזושהי התפזרות אבק שאפשר להסתכל במבט יותר בהיר מה מתרחש, ועוד פעם, אני לא הולך לענות על השאלה שאבא שלי נגיד מעוניין בה, עזוב, תגיד כמה כמה. זאת אומרת, אנשים רגילים רוצים מלחמה, רוצים לדעת, ניצחנו, לא ניצחנו, וזה מסתכם אצלם בכמה כמה, וזה ממש לא הסיפור כאן. בגלל המורכבות שעליה דיבר ג'קי, ולכן צריך להסביר מה קרה פה בשלושה ממדים. אני אדבר על הטקטיקה, על המערכה, שבתוכה יש מהלומות, המפה האסטרטגית שהתרחשה, ונתחיל דווקא עם השאלה, האם הייתה לנו הפתעה כאן או לא הייתה הפתעה. אמן מודה שהוא העריך שיחיא סנואר במגמת ההסדרה לא ירצה להיכנס להפעלה גדולה של סבב. יחיא סנואר אמר באמת גם כן, מה אמר, וכולו רציתי קצת לגרד את ירושלים, מה נכנסתם בי ככה? הם תמיד יוכלו להציב את הצד הישראלי כזה שלא הבין את המשחק ונסחף, וזה גם חלק מהסיפור הכולל של המלחמה במאה ה-21. בשתיים בצהריים ב-1973, תחילת מלחמת יום כיפור, לא הייתה שאלה מה המצב. היה ברור שיש כאן מלחמה. המאפיין הבסיסי של סבבי הלחימה, וזה יכול להיות לנו גם עם חיזבאללה, וזה היה לנו גם במידה רבה ב-2006, שבעצם גם אחרי סבב המלא, כולל אחרי צוק איתן, שר הביטחון שלנו, יעלון אומר, אין ביכולתי לומר שהמלחמה הייתה בלתי נמנעת. זאת אומרת, שהשאלה למה נסחפנו, אם נכון להיסחף, אם צורת תגובה שלנו התאימה למה שהיה נדרש או לא, היא שאלה פתוחה ומורכבת, שזה לכשעצמו הישג, כי זה שם אותנו במקום שמברר, כי להם אין שאלות כאלה, לנו יש שאלות כאלה. ואז מה גרם לנו להפתעה? ברמה האסטרטגית, כן, חשבנו שהם לא יעשו את זה והם עשו את זה. ברמה הטקטית צהל היה מוכן, כי אני עצמי תרגלתי את פיקוד דרום, שמתורגם עיר חיל האוויר בתוכניות פעולה, תוכניות המוכנות, חייבים לציין את מפקדי פיקוד דרום הקודמים, גם אייל זמיר שיום סגן הרמטכ"ל, גם את הרצי הלוי, שהכינו תוכניות טובות, ואליעזר טולדנו שנכנס לתפקיד, הייתה לו מערכת מתורגלת, מחוברת מאוד לחיל האוויר ולמודיעין, שבעצם המערכה הזאת הוכנה היטב. אם ככה, למה בכל זאת היה בסיס להפתעה, ופה צריך להסביר משהו נורא חשוב, ששונה מתפיסת הביטחון של בן גוריון. בן גוריון לא בדיוק כתב את זה ככה, אבל נוהגים מאז לסכם את זה ככה, להעמיד את התפיסה כעומדת על שלוש רגליים, על התראה, על הכרעה ועל הרתעה.
שלושת הרגליים האלה מתחילות בהתראה, מכיוון שבסיום מלחמת העצמאות, מבינים שהמלחמה לא נגמרה, ויצחק שדה, יגאל אלון, באים בטענות לבן גוריון על זה שהמלחמה לא נגמרה, מבינים שזה עושה טעם של עוד, ובמוקדם ובמוחר תפרוץ מלחמה חדשה, אבל מה הם מבינים? שמדינת ישראל מחויבת במאמץ שיקום וקליטת עלייה, והוא לא יכולה לפרוס כל היום את מלוא הצבא על הגבול, ויוצרים תלות בהתראה. זאת אומרת, נקבל התראה, כי למצרים יש צורך להביא את הצבא מתעלת סואט עד קדמת הגבול בנגב, זה לוקח זמן, זה נותן לנו זמן להתראה, נגייס את המילואים, ונדע שזה הולך לקרות. ביום כיפור היה לנו בעיה עם זה, לא בגלל שלא אספנו את המידע, אלא כי התעלמנו, ידשנו להתעלם ממנו. אבל בששת הימים בוודאי שהיה לנו את המידע, וערכנו את הצבא, זאת אומרת, התורה הזאת עבדה. היא עבדה לאורך כל השנים, דרך תורה שלמה שפיתח חיל המודיעין, והיה לחם חוקו בעבודת היומיום, שנקרא חיפוש סימנים מעידים. אם צבא סוריה, שהיינו לו בכוננות עשרות שנים, צריך להיכנס למלחמה, אז הוא צריך להוריד רשתות הסוואה מסוללות ארטילריה, הוא צריך להביא רומי תחמושת, צריך לקדם כוחות, לדבר הזה יש סימנים מעידים. מה שיצרו חמאס וחיזבאללה, זה מערכת שיש בה מעט מאוד סימנים מעידים, כי המערכת מוכנה מראש לפעולה, זאת אומרת, המשגרים בקרקע, השיגור מופעל מרחוק, עם יכולת הפעלה מרחוק של ראשי חוליות של מפעילי משגרים, שנמצאים, גרים בקרבת מקום, הם לא צריכים לנסוע לשם, הם לא צריכים לבוא מהבית, הם בבית, וזה שם, ליד הבית. זאת אומרת, זה מערך שלם שמוכן להפעלה, על כל היבטיו, ממדיו. כך בחמאס, כך בחיזבאללה. מה שזה אומר, זה שגם אם הערכה שלנו שאין להם עניין לצאת למלחמה נכונה, בתוך חצי שעה הם יכולים לשנות אותה, את ההחלטה, והפער בין החלטה לביצוע הוא קצר. קצר אצלם זמן ההתכוננות והמעבר הוא מהיר, אצלנו פחות מהיר. וזה בהחלט יוצר פער שצריך להבין אותו לעתיד, הוא דרמטי לגבי כל מה שנדרש מהגנת מדינת ישראל למול איומים כאלה. עכשיו, מה היה כאן בצורת הפעולה של מה שאני אומר, צה"ל בא מוכן למערכה ו... מימש תוכנית שהייתה אצלו במדפים או במגירות, ונדבר טקטיקה בהתחלה. וזה אומר משהו גם על השאלה מה התחדש מסבבים אחרונים וצוק איתן בכלל. אז מה שהתחדש, הדבר העיקרי שהתחדש בנוי על שני ממדים. האחד זה שכלול המאמץ ההגנתי, זה לא עניין של מה בכך, זה עולם ומלואו בתוך זה, והשני זה שכלול התקיפות באש, בעיקר האש האווירית, שחלקם קשורות במעלומות התקפיות, וחלקם במעלומות שמשרתות את המאמץ ההגנתי. עכשיו נשאל למה מאמץ הגנתי, ועל הדיבור הזה כבר נשאלתי בכל מיני פורומים שדיברתי על זה, רגע, אז מה עם תפיסת הביטחון של בן גוריון שאמר שצריך להעביר מיד את המלחמה לשטח האויב, והאם ירדנו מזה? האם עברנו רק למאמצים הגנתיים? ולהרבה אנשים זה נותן סוג של חרדה, כי... זה משהו שלא מוכר להם, זה נראה להם אולי כנסיגה מכל מה שהיה טוב ומוצלח בעבר, אז למה יורדים ממנו? ופה צריך להסביר שהרמטכ"ל כוכבי, כבר כשהוא היה אלוף פיקוד צפון, זיהה נחות ביכולת ההגנה למול ההיערכות החדשה של חיזבאללה, בין היתר, בוועדת אגרנט לא שמה את האצבע על זה. אחת מבעיות היסוד של מלחמת יום כיפור זה שצה"ל, מאז ומעולם היה חלש, גם בהבנת המגננה, וגם במוכנות והתרגול למגננה. בתוכנית היסוד של פיקוד צפון, כשמגיע אביב כוכבי, לא הייתה ממש תוכנית הגנה מספקת, כמענה למה שאנחנו מבינים באותה שעה על מה שעושה חיזבאללה, והוא עבד על זה, והוא הבין שצריך לשנות בסדר העדיפויות המערכתי, את המאמצים שלנו להגנה. זה כולל אפילו את המאמצים בהקצאת הכוחות. כי אם בעבר, עוד בתפיסת ההגנה המרחבית של יגאל אלון ובן גוריון, הרעיון היה, היישובים יגנו על עצמם בכוחות האנשים מהיישובים הגנה מרחבית, על מנת לשחרר את הצבא הסדיר, כוח המחץ, לפעולה התקפית מיידית,
מה שצהל מבין זה שהאיומים על העורף הישראלי הם כל כך גבוהים, שהוא לא יכול לא לקחת בחשבון במלוא הרצינות את הדרישה למאמץ הגנתי. וזה בהחלט שינוי שצריך להכיר בו, צריך לדבר עליו. צהל הבין אותו, צריך לומר שהשינוי הזה התחיל להיווצר עוד בימי גדי אייזנקוט כרמטכ"ל עם הבנייה של קיר החומה, הגדר המתנית הזאת שנבנתה עוטפת כל רצועת עזה עם 30 מטר בתוך האדמה בטון, סנסורים, זה עלה מעל 3.5 מיליארד שקל, צריך גם לתת פה קרדיט לראש הממשלה שנתן את הכסף הזה מחוץ לתקציב הביטחון הרגיל, וזה היה מרכיב מאוד נחוץ בשכלול יכולת ההגנה. אבל זה לא רק זה. זה נראה לכאורה טכני, אבל היה פה משהו שנתן מענה לאיום המערכתי, שגם מאוד החריד אותנו בתודעה בצוק איתן, זה יכולות החדירה של כוחות נוח'בה, שהם כוחות קומנדו, מאומנים, מחושלים, לא רוצה להפחיד את העם, אבל הם חיילים שמתאמנים נכון, נחושים, מאמינים בשליחותם, ברמה גבוהה בכל קנה מידה בינלאומי. ואם הם חודרים, זה לא חדירה של חוליה כמו בית ספר מעלות שנת 1974, זה חוליה, זה לא חוליה, זה פשיטות של בין פלוגה לגדוד, שיכולים גם לכבוש קיבוץ ולעשות טבח, גם לעלות על רכבים כשהם יוצאים ולהגיע לתוך ערי ישראל, זה איום גדול מאוד, ובעניין הזה צהל התמקד בסיכול היכולת שלהם לנוע במנהרות, ובחשיפת היכולת שלהם להגיע עד המנהרות ולטפס אולי על הגדרות, במאמץ גדול מאוד, מאמץ מודיעיני שראוי להערכה. הדבר השני, שהיה גם כמאמץ הגנתי, זה ההגנה של כיפת ברזל. זה נראה לאנשים כאילו מובן מאליו, יש מענה, יש כיפת ברזל, כבר שמענו על זה, אז מה חדש? העניין הוא שזה מאוד מאוד חדש, כי כמו כל דבר, הכלי לכשעצמו הוא תוצר של המהנדסים ברפאל. צורת הפעולה שלו היא קשורה בארגון לקרב, בציוות לקרב. ניקח את הדבר הכי פשוט, משגר גמר את הרקטות שלו, והוא צריך עכשיו להתחמש מחדש, זה לוקח לו מעל שעה. ומה קורה בשעה הזאת אם סוללה גמרה והתרוקנה, ויורים על אשקלון? זאת אומרת שהסוללה צריכה להיות מוכפלת בגודלה, כדי לתת מענה. אלה דברים שצהל הכין מראש, חיל האוויר עמל על זה בכוונה ברורה, ואני נותן פה רק משהו טכני שאיש שלא בא מהתחום הטכני, מבין אותו, כל אחד מבין שאם צריך להחליף מחסנית, אז כדאי שיהיה מישהו אחר מוכן עם מחסנית, זה הפרינציפ, והייתה פה מערכת עם כיבויים, שזה לא עניין של מה בכך, וזה גם מה שנותן לנו להגיד, אוקיי, אז היה מטר רקטות על תל אביב, אבל לא היו נפגעים, לא היו נפגעים, כי היה פה מאמץ. המענה השלישי, הוא מענה במעלומות אש, שהן לטובת ההגנה, זה פגיעה באתרי שיגור שהייתה הפעם יותר טובה מאשר בצוק איתן, במחסנים של רקטות, במקומות הייצור, ובתוך זה צריך לתת דגש גם למענה לאיומי חדירה של מלאטים, זאת אומרת, מטסים ללא טייס, נושאי חומר נפץ, כמו מלאט שמוטס אל אסדת תמר ומטוס קרב מפיל אותו, זה לא קל להפיל מין ג'וק קטן כזה בשמיים, ועוד מלאטים שהוא פלוס, זאת אומרת, זה מאמץ הגנתי כולל, שבתוכו גם מאמץ ימי. אם היינו לוקחים נגיד את הצי השישי, שהוא בוודאי גדול ועוצמתי מחיל הים שלנו, ונותנים לו את המשימה להגן מול הכוח הימי של חמאס, הוא לא היה עושה את זה. כי מה שנדרש מחיל הים שלנו, על מנת להתמודד עם יכולות בנויות גרילה, תפורות למידתה של היכולת החמאסית ולנקודות התורפה שלנו דרך הים. חיל הים עשה אדפטציה רצינית וסיכל את כל הפעולות שלהם, פגע בכלים שלהם ובלוחמים שלהם. זה גם עניין שבשבילנו הוא מובן מלאב, עד שלא קורה, לא מבינים מה היה המאמץ שמונע את מה שהיה יכול לקרות. אז היה מאמץ מערכתי של מפקדת חיל הים, שהוכן מראש עם פעילות רב-ממדית, בכל התחומים, כולל אלקטרוניקה והרבה דברים אחרים, שזה חלק מעולם המלחמה של היום. הדחיפות באש לתוך
עזה, היו בהיגיון מעלומתי, אני לא רוצה לתת שיעור על מעלומה, בשביל מי שייכנס למילון, המילה מעלומה זה בומבה של מכה או משהו כזה. הפונקציה של מעלומה היא פונקציה מערכתית שבעצם אומרת דבר כזה. אני לא בדיוק יודע מה זה יחולל, אני אתן אותה כי זה מה שיש בידיי ביכולתי לעשות, זה בטח יעשה משהו, כשזה יעשה נראה מה זה עושה, ועל זה אני אבנה את המהלך הבא. וזה היגיון רוסי עתיק יומין, שבעצם בא ואומר, גם אם אתה לא יודע מה לעשות, זה לא אומר שאין ביכולתך ליזום, אתה יוזם אירועים שהם מעלומתיים, ומשהו יתרחש מתוכם, ולכן מפילים מגדלים, שכמובן המגדלים האלה הם כולם מופללים מבחינת הדין הבינלאומי לענייני מלחמה. זה לגיטימי להפיל אותם. אבל כשמפילים אותם כבר בהתחלה, בצוק איתן זה היה בסוף, זה מסר אחר, וזה מערכת מעלומות, ופה יש חיבור אל עניין נוסף, והוא הפגיעה ברשת המנהרות. לא פגעו בכולה. צריך להבין מה בעצם נעשה ברשת המנהרות. זאת רשת תת-קרקעית, שאומרת לצהל, גם אם תיכנס ותילחם בממד העילי לתוך עזה, אתה לא תעיז להיכנס לממד של העיר התחתית במנהרות, זה לחימה אחרת, ושם יש להם אחיזה ויתרון, כולל הגנה מפני חיל האוויר, הגנה מפני מודיעין, כי זה גם בתוך האדמה, וגם לא בתצפית עילית, ועצם זה שיכלו לפגוע בהם, זה לומר להם, יש לנו שני דברים, האחד, זה מודיעין, מיכולת איתור מדויק של מעבה האדמה, והשני, זה יכולת דיוק בחימוש של פצצה אפקטיבית שגם מחודרת את זה. זה שתי יכולות שכשהן מתחברות יחד נותנת פה פוטנציאל למשהו חדש לחלוטין. צהל עשה את זה. איך הוא עשה את זה? לא נכנס לטכניקה, וזה בהחלט הודות למאמץ גדול שמוביל הרמטכ"ל אביב כוכבי, בחיבור מערכות מידע עם חקירת ביג דאטה, עם אלגוריתמים ועולם האינטליגנציה מלאכותית, מה שנותן יכולת חקירה עם הבאת נונצדיק. למה כל זה חשוב? זה חשוב, וכמסר לחיזבאללה, זה באמת פריצת דרך בעולם המלחמה בשיתוף רב-ממדי של יכולות ורכישה של יכולות פורצות דרך בטכנולוגיה עילית, שהיא אזרחית ביסודן, עבור מערכות הלחימה שהן מכוונות לנשק מדויק. אני תכף אסיים, כי אני מדבר יותר מדי טקטיקה, אז אני רק אסיים על העניין של חמאס, מה הוא הצליח לעשות. ודיבר על זה ג'קי, הדבר החשוב שהוא עשה, וזה חוכמתו האסטרטגית, וזה עניין תרבותי, הוא זיהה פוטנציאל בעיתוי, שחוכמת העיתוי היא חוכמה של איש המזרח. איש המודרני המערבי לא רוצה להיות רגיש לעיתוי, רוצה שהוא יהיה לו יומן פגישות, וגם אם יש שלג הרכבת טיסה, וגם אם יש מזג אוויר קשה המטוס ימרי, הוא בעצם לא חי את עולם הקשב לעניין שאלת העיתוי. המושג נגיד בערבית, מרחלת אל הסתדעף, זאת אומרת שלב חולשה, אומר, בן אדם תבין, היום זה לא הזמן שלך. מה שהבינו חמאס זה שנוצר הזמן שלהם, גם בגלל נפילת טראמפ וממשל פחות אוהד בבית הלבן, גם בגלל חיפושי הדרך של הממשל החדש, שלתוכו הם יכלו להכניס וקטור מעצב, גם בגלל ההיסוס בסוגיית הבחירות ועניין ירושלים, שבעצם היה המטלה לתחיית הבחירות, כי ישראל לא נתנה להם לעשות הבחירות בירושלים, כך שירושלים עלתה לדיון, ולתוך ההקשר הזה הם אמרו, נוצר עיתוי, זה הזמן שלנו. מבחינה זאת, הם הצליחו לקשור את סיפור ירושלים דרך עיתוי, וזה עולם ומלואו בסיפור הזה. ג'קי הסביר את כל היתר, ובתוך זה יכולת יצירת המרד הערבי לתוך ההקשר, זה טלטלה מלאה למדינת ישראל, דיברנו על זה קצת בפעם הקודמת, אני חושב שבזה אני אסיים. יופי, תודה רבה לך, אלוף במילואים גרשון הכהן, על ההרצאה המעניינת. אנחנו נעבור ברשותכם לשלב השאלות ותשובות, כמה שהזמן יתיר לנו ויותיר לנו. השאלה הראשונה לג'קי, האם, או אולי, האם תוכל
תאר לנו את הקשר בין חמאס וטורקיה, האם חמאס זוכה למימון טורקי? טוב, זה, אני חושב שדובר על זה הרבה בתקשורת, בעיקר מצד עמיתי הכתבים הצבאיים, אנחנו פחות עוסקים בזה, כתבים לענייני ערבים, ומתוך הידע שלי, החסות, חמאס, כדרכם של ארגונים מהסוג הזה, אגב, כמו אש"ף בזמנו, זקוקים למדינה שהיא תיתן להם את החסות, בכל זמן נתון. וזו הייתה סוריה עד לפני 10 שנים, אחר כך, זו הייתה ירדן לפניה, אחר כך קטר, ובאיזשהו שלב אחרי המהפכה במצרים גם קהיר הייתה סוג של נותנת מחסה בתקופת מוחמד מורסי, לא באמת, לא באמת, משום שהצבא עדיין יהיה שם את העניינים, והיום הם נחלקים בין שתי מדינות, אחת היא קטר, השנייה טורקיה, אז בעצם טורקיה נותנת להם בעיקר זירת פעילות, או יכולת להיות שם, בחזקתם או במחיצתם של אחים, כי היא נותנת אותו מחסה לאחים המוסלמים שברחו ממצרים, היא בעצם המעוז המרכזי של האחים המוסלמים, והחמאס הם תנועה בת של האחים המוסלמים, אז בעצם יש להם שם בסיס, ודרך הבסיס הזה הם מנהלים את כל הפעילות שלהם לסוגיה, שהיא לא רק כספית, אבל היא גם כספית, גיוס הכספים שמגיעים מהתורמים השונים ברחבי העולם, העברתם לעזה, סוג של חדרי מצב או חדרי מלחמה ופעילות דיפלומטית ופעילות פוליטית לסוגיה. בעצם אם אנחנו צריכים לאפיין את המרכזים של חמאס באזור בכלל, אז המרכז העיקרי כמובן הוא בעזה, אחרי שהוא היה בקטר עד לפני כמה שנים, והמרכז הלא פחות עיקרי ומשמעותי בהחלט זה טורקיה. זה גם משהו שהשפיע על האירועים האחרונים? הפעילות בטורקיה השפיעה ממש על על האירועים האחרונים בישראל? אני חושב ש... אני חושב שהייתה שוב, הלוחמה הזאת, או איך שהם קראו לזה, מבצע חרב ירושלים, הייתה אירוע או יוזמה עזתית, ביצוע עזתי, וגם אריזה עזתית. זה היה מופע עזתי רובו ככולו. אוקיי, תודה. שאלה שנשאלת בצ'אט מעט עליה, לגרשון, האם יש לישראל אמצעי הגנה נוספים שבהם היא עשויה להשתמש במלחמה הבאה? בינתיים לא, יכול להיות שיהיו, כי מערכת הביטחון הבינה שכיפת ברזל לא תוכל בהיקף המלא של הרקטות על ישראל לתת את כל המענה, ואולי נצליח להביא יכולת לייזר. יש גם רעיונות חדשים לדיכוי האש של האויב בשטחו. כתב על זה אהרון חליבה, ראש אגף המבצעים, מאמר מיד אחרי סיום המערכה, והוא התפרסם בגלוי, אפשר לראות אותו באינטרנט. ומה שעוד צריך לומר כאן, וזה קשה להסביר לאנשים, אם אני מסתכל על סדאת במלחמת יום כיפור, הגאונות שלו הייתה בזה שהוא יצר רעיון מלחמה שמוכוון לשלול את תחומי העליונות של צה"ל. זאת אומרת, הוא בא לנצח דרך שלילת העליונות שלנו, מבלי שהוא לגמרי מנצח אותנו, לא מגיע לתל אביב, גם לא לרפידים, אבל הוא שולל מאיתנו יכולות. מה שבעצם צה"ל עשה פה לקונספט לחימה החמאסי, הוא שלל לו את כל ממדי הפעולה, נדמיין תמנון עם רגליים, אז את הרגל של הנוח'בה, הקומנדו שחודר, הוא מנע, חתך אותם לפי שעה, זה לא אומר שהיא לא יכולה לפעול בהמשך. את הרקטות הוא לא סיכל לחלוטין, אבל את ההיקף הגדול של הנזק שלהם הוא צמצם. את הכוח הימי הוא מנע, את הכוח האווירי הוא מנע, את המנהרות שהם חלק, מרכיב בסיסי בתפיסת השרידות שלהם, והיכולת שלהם גם להכיל מתקפה של צה"ל, הוא שם להם בסימן שאלה, וזאת טלטלה. מבחינה זאת, צה"ל בא למלחמה הזאת עם גישה כל כך אחרת ממה שהציבור מכיר מהאגדות של העבר, וגם הגנרלים שלנו מהעבר מתקשים להבין. לכן כל כך קשה להסביר, ומי שנגיד בא בשאלה כמה, הגעת לאל הריש, ומתי הגעת לאל הריש, אז אני צריך להסביר לו, זה לא ששת הימים. אוקיי, תודה.
שאלה נוספת מאת שני לג'קי, מה השלב הבא שחמאס מעוניין בו? האם מדובר בסבב נוסף, למרות שאתה לא אוהב את המילה? הסדר מדיני, האם נראה לך שיש בעתיד הנראה לעין איזשהו סוף למצב הזה? טוב, זה שאני לא אוהב את המילה סבב, זה לא אומר ששני לא יכולה להשתמש בו. המצב התמידי שלהם זה שהם רוצים שיפור התנאים, או מה שהם קוראים לו הסרת הסגר. מה שאנחנו ראינו, כמה שזה קשה לקליטה ברגע ראשון, זה אמצעי, זאת לא המטרה שלהם. הלוחמה היא אמצעי. באמצעי הזה הם זכו, או לשיטתם הם מנסים לפחות לזכות בנקודות כדי להגיע למטרה. המטרה היא להסיר את הסגר או את החנק הישראלי, זאת המטרה העליונה שלהם. בדרך הם מרוויחים נקודות זמניות, למשל, כל מה שדיברנו כרגע, הסיפור של ירושלים, מה שגרשון כמובן הזכיר והתייחס אליו בדברים שלו, ולכן המטרה שלהם כרגע בחווייתם זה להגיע כמה שיותר למימוש תוכנית השיקום האמריקאית, קטרית, מצרית, אומניקית, זה מה שהם רוצים. האם בדרך הם יצליחו? איפה ישראל תהיה שם? כמה מכשלות היא תשים על דרכם? זה כמובן עניין של דינמיקות פנימיות. אבל באופן תמידי, אנחנו יודעים שהשאיפה הארוכת טווח שלהם היא להגיע לירושלים, אבל יש להם גם מציאות, והמציאות כופה עליהם מטרה גדולה אחת, מה שאמרתי כרגע, ומטרה שנייה, קטנה יותר, אבל גם מבחינתם היא חשובה מאוד, וזה שחרור כמה שיותר אסירים. יש לך הערכה מתי תתקיימנה הבחירות שנדחו ברשות? נכון לעכשיו אף אחד לא מדבר, הם בוטלו לחלוטין. הם בוטלו, לא נכון. בוטלו גם, כן. הבחירות היו אמורות להתבצע בשלושה שלבים, שהראשון בהם היה ב-22 במאי, תאריך, כן, ממש יום אחרי הפסקת האש שהושגה, ומרגע שבוטלו הבחירות לפרלמנט, אז מן הסתם גם שני ההליכים האחרים, הבחירות לנשיאות והבחירות למועצה הלאומית הפלסטינית, בוטלו, וגם הסיטואציה הפוליטית כרגע, הפסיביות והמצב והמצוקה שאליה נקלעה הרשות הפלסטינית, וגם הנקודות שחמאס הרוויחו, אז כמובן, אני כבר לא מדבר על ישראל שלא תתיר בשום צורה שהיא כרגע בחירות בירושלים, אז כמובן שאף אחד לא מדבר על זה. אוקיי, תודה. גרשון תליה שואלת, האם לשיטתך היה איזשהו הישג, איזושהי הרתעה במבצע הלחימה האחרון, או אני קצת אוסיף על השאלה שלה, עד מתי אנחנו נהיה בפור מול חמאס? קודם כל צהל בהחלט מתכוון לבחון מה קרה ואיך הוא שומר את העליונות שלו. הוא לא חושב שהוא יוכל לעשות עוד פעם בדיוק אותו דבר ולהפתיע כשהוא בא לעשות את מה שחמאס כבר למד. השאלה אם הרתענו, זאת שאלה מאוד פתוחה, כי כשיוצא איחי סנואר מהבור שלו, ורואה גם את הבית שלו הרוס, ואת ההרס בעזה, אז הוא יכול להגיד, לא אכפת לי, העיקר ירושלים. אבל הוא אומר, אבל בטח אכפת לו, אבל אכפת לא רק לו, אכפת גם לכל מי שמסתובב שם, ולכל בעלי הבתים שעכשיו הם חסרי קורת גג, שזה הדירות במגדלים האלה, וזה לא עניין פשוט. ואני צריך לומר שכל העניין של דיבור שלנו, די אובססיבי, לשאלת ההרתעה, הוא נורא פרימיטיבי. המושג הרתעה הוא מושג מאוד נזיל, חמקמק. איך אני אסביר הכי פשוט שהוא חמקמק? אם A גדול מ-B ו-B גדול מ-C, אז A גדול מ-C. אבל הרתעה זה גם אפילו אם A אוהב את B ו-B אוהב את C, לא אומר ש-A אוהב את C. ואם A מרתיע את B, לא אומר ש-B מרתיע את C. זאת אומרת, הרתעה זה מושג מאוד לא נתון למדידה. אנחנו בהחלט הרתענו את סדאט בהכנת מלחמת יום כיפור, כשהוא מכין אותה. הוא מורתע מיכולותינו, ולכן הוא מנסה לעקוף את התחומים שבהם אנחנו מרתיעים אותו. אבל ברור שבסיפור הזה, בסבב הזה, ביכולות טקטיות יצרנו השגת יכולות, שאני מניח שגם לחיזבאללה יש עכשיו שיעורי בית, לבחון מה זה אומר להם, כי הייתה פה פריצת דרך בעולם המלחמה, שגם האמריקאים בוודאי ישמחו לבוא וללמוד, והרוסים בוודאי במעקב. ניקח דבר פשוט אפילו, כשג'קי הזכיר את היחס המאוד מאוד
שהוא הישגי וקטן בין בלתי מעורבים אזרחים ובין הרוגים שהם לוחמים, איך צה"ל משיג את זה? במודיעין שהוא חסר תקדים, ביכולת דיוק שהיא חסרה תקדים, ביכולת, אני הייתי רוצה לשבת בדוד צלם BBC, לשבת עם איש שבק בתא בפיקוד דרום, שמטלפן לכל אחד במגדל דירות לוודא שהוא יוצא, וזה לא רק לבית, כי הבית ליפול יש גם בתים מסביב, זה לשכונה. זה חתכת משימה שיש לה בוודאי אימפקט תודעתי עצום. להגיד שזה שום דבר זה לא להבין תודעה. להגיד שזה בר מדידה, גם לא. לכן יש פה סוג של תשובה שאומרת כן, וזה חמקמק. אני מקווה שכל התשובה הזאת, גרשון, לא מחפה על זה שבעצם אין הרתעה. ואז אנחנו נותנים לזה כל מיני... לא הייתי אומר את זה. אני צוחקת, אני צוחקת. זה לא, אני הבנתי את התשובה. אני מקווה, אנחנו מקווים, אנחנו באמת לא כל כך אופטימיים לאור מה ששמענו היום. ברשותכם, שאלה אחרונה, כיוון שזמננו תם, שאלה לשניכם מעט אדריאן. אדריאן שואל, האם המטרה של חמאס היא ג'יהאד בסופו של דבר? ג'קי, בבקשה. אני חושב שעניתי עליה בזנב של התשובה שלי הקודמת. יש להם מטרה שהיא חלום, וזה לסלק את הציונים אדמת פלסטין, ויש להם מטרות מציאותיות יותר, שזה לסלק את הסגר מגבולה כפי של עזה. אז לכן כן, יש להם, לא צריך לקרוא לזה ג'יהאד אפילו במילים שהם זה, הם רוצים כמובן להחליף אותנו באחיזה למדינת ישראל, הם לא מסתירים את זה אפילו. מה שמעניין, אגב, אם כבר, אני אגיד את זה בקיצור, מעניין לראות את ההבדלים, ואני חושב שאפשר לראות את זה אפילו בעברית, בכל מיני אתרים, את ההבדלים בין אמנת החמאס המקורית, לבין האמנה הלאומית שלהם שהם פרסמו אותה לפני 3 שנים, שהיא ריכוך משמעותי מאוד ומעניין, לא חשוב אם אנחנו מאמינים להם או לא מאמינים להם, אבל זה מראה את הדרך שהם עשו, ואת ההתאמה שלהם למציאות, את ההבדל בין החלום לבין המציאות. מעניין, מעניין. תודה. גרשון, בסיכום? בלי לדבר יותר מדי לעומק המושג ג'יהאד, חמאס הם אנשים מאמינים ומתוך אמונתם הם פרגמטיים, וכדי להסביר את זה, אני תמיד אוהב לצטט את רוחני ב-2014, כשהוא מנסה להסביר לקראת רמדאן, לקבוצה של אנשי דת, למה הוא הולך למסע ומתן עם האמריקאים ולהסכמות איתם, והוא אומר, שרה הירואית לפעמים נעלה על ג'יהאד. איש חילוני כמו צבי ברל אומר, הנה, ברגע של אמת, הוא שם את הרעיונות הדתיים בצד והולך להיות פרגמטי, ואני אומר, לא הבנתי, מה שהוא עושה, הוא צובע את הכורח הפרגמטי בצבע דתי. זה הסיפור, זה מערכת שחייבים ללמוד אותה ביסוד אמונתה. יפה, תודה רבה, תודה לך מר ג'קי חוגי שהצטרפת אלינו, תודה רבה לך אלוף פלדים, גרשון הכהן, לימדתם אותנו, השארתם אותנו, היה מאוד מעניין, האמת שיש לנו עוד הרבה שאלות, אבל לתעננו אותם, אנחנו נשמח לראות אתכם שוב במפגשים הבאים של מרכז בגין סעדת, בשמי, בשם פרופסור אפרים קר, שני וכל הצוות של בסע, תודה רבה לכם, הרבה הצלחה, וחודש טוב לכולם. תודה למי שהצטרף אלינו, ונתראה במפגשים הבאים. תודה רבה. תודה רבה לג'קי ולאפרת ולכל מי שעמל. תודה. להתראות.